אבל לפני כן נשוב לעציון קריית חיים ונראה את השערים שהעניקו למכבי חיפה את תואר האליפות בפעם השנייה ברציפות. משדר יורם ארבלי. עכשיו זהו סיימון. קשה להרחיק. עכשיו קרמר נותן את הכדור לממן, זה מסוכן. לממן בועט מהר, זה הכדור בפנים. את השער הרביעי שלו, העונה הזו. ביתים כבר נפתח את השמפניה. בשבוע שעבר, נגד ביתר תל אביב, כבש ברוך ממן שער בביתה חופשית, בערך מן הטווח הזה. עכשיו הוא ראה את השער מולו, הניף את רגל ימין, ונעץ את הכדור ליד העמוד בפנים. מכבי חיפה אחת, הפועל כפר סבא אפס. שער יפה של ברוך ממן. הרוני עובר את איינשטיין. וזוכה בקרן. ארמלי נראה לי די חופשי. ארמלי הרי עם גוח, לא הגיע, רוזנטל עכשיו בכדור אחד. מגיע אל סלקטר. מעביר את הכדור שלו. שלושה של חיפה היו שם, אלי כהן התרומם ונגח חזק פנימה. וכך, מכבי חיפה מבססת עכשיו יתרון יפה, 2-0, שער של אלי כהן. ועכשיו ממן יפתח התקפה לחיפה, אל ארמלי. משאיר את הכדור טוב לרוזנטל, והמסירה בחזרה, מצוין. זה צריך להיות שער. כן, זה היה ארמלי. 3-0. עכשיו זה חתום. עכשיו, מכבי חיפה אלופה. זי ארמלי קיבל עכשיו מסירה יוצאת מן הכלל של רוני רוזנטל, בתיאום מצוין בין השניים. ארמלי נכנס לרחבה, השוער ססון יצא, אבל ארמלי הקפיץ את הכדור מדויק. וזי ארמלי כובש עוד שער אחד בשרשרת, ויש לו 15 בסך הכל, ו-3-0 לחיפה בדרך אל הכתר. אין נמדע לכדור של אהרוני. ורוזנטל ושאר. רוני רוזנטל קיבל מסירה לכיוון השאר, מאיתן אהרוני לאחר פריצה טובה שלו. רוזנטל רק החליק את הכדור, לא יותר, אבל בכיוון הנכון. וזה מה שקובע. מכבי חיפה 4. הפועל כפר סבא 0. שלום לוי עם הכדור, רוזנטל וארמלי ממתינים במרכז. עכשיו ארמלי. עושה את הכדור, זהו שלום לוי מול השאר, כן. גם שלום לוי מתכבד. ותראו מה קורה כאן. הקהל פורץ למגרש, 2 דקות לסיום. 2 דקות לסיום, 5-1, ואני לא רואה איך מישהו יכול להשתלט על המצב הזה. 2 דקות תמימות נותרו. נכון שחמש אחת. נכון שזהו ניצחון וזוהי אליפות, אבל הקהל פרץ קצת מוקדם מדי. אבל תראו את המשמעת החיפנית. כמו במטה קסם, המגרש כמעט מתרוקן לגמרי. הנה צלוק מלכה עם הכדור לעוד ניסיון אחד, אפשר לשחק כדורגל. כל הקהל כמעט על קווי האורך והרוחב של המגרש. לא בגלל זה שלא עשינו צהוב, השופט. השופט עובדיה צבי מסיים את המשחק עכשיו. מכבי חיפה, אלופת ישראל, לעונת 84-85. עכשיו ההתפרצות הגדולה באמת. איזו חגיגה. מכבי חיפה, אלופה,
הפעם השנייה ברציפות. כבר מתחילת העונה הוצאתה מכבי חיפה על כוונות לאליפות ויצרה לה מקדמה בחוד, והמקדמה הזו הגיעה עד 9 נקודות. ואז קראנו בתקשורת למה שקרה לחיפה משבר, אבל שלמה שרף התעקש לומר לא משבר, סתם ירידה קטנה וההתאוששות תבוא. והגיע הפינאלה, מכבי חיפה מנצחת ביבנה את ביתר תל אביב, והיום כאן בחיפה את הפועל כפר סבא, 5-1, ניצחון מוחץ, וזוהי אליפות. באצטדיון הכדורגל בבאר שבע אירחה אתמול קבוצת הפועל באר שבע את ביתר ירושלים. הפועל באר שבע הייתה חייבת לנצח כדי להישאר בליגה הלאומית. מבאר שבע משדר יורם שמרון. אוחנה שרזי כבר באגף הימני, ואוחנה מהמר על שוורץ. שוורץ טוב לגולדר, ניסה למסירה כפולה עם אלי אוחנה, כדור נבלם שם. בן חמו מרחיק לא מספיק טוב. עכשיו הורים על עניין בתוך הרחבה, ואלי אוחנה קובע 1-0 לביתר ירושלים. מי אם לא אלי אוחנה, ביתר ירושלים הוליכה 1-0 כאן בבאר שבע. רמלר שולח מהר את ויצמן, וויצמן פנוי באגף הימני. ויצמן מעביר טוב למרכז, ורמלר משקיל את הכדור הזה ברשת. 1-1. אז אולי מנסה להשתחרר ומעביר את הכדור למרכז. מי נמצא שם? אביטן לבן שענן. בן שענן יפה לאלי ויצמן. 10,000 הצופים אחוזים עכשיו כאן בהתרגשות, להעביר את הכדור טוב לרמלר. הזדמנות בבאר שבע לעשות משהו. הכדור טוב לאביטן, מה יעשה אביטן? למרכז ויצמן, ולא יאומן. הפועל באר שבע 2 ביתר ירושלים 1. ונרוש, ועכשיו השריקה לסיום. הפועל באר שבע מנצחת את ביתר ירושלים 2-1 במחזור הנעילה, ומכיוון שמכבי יבנה ניצחה את ביתר תל אביב, הפועל באר שבע נשארת בליגה הלאומית, ביתר תל אביב יורדת לליגה הארצית. מכבי חיפה אלופת המדינה לשנת 85, היא עשתה זאת בפעם השנייה ברציפות. למכבי חיפה 65 נקודות ומאזנה מורה על 20 ניצחונות, 5 תוצאות תיקו ו5 הפסדים. ביתר ירושלים, כמו סגנית נצחית, מדורגת במקום השני עם 60 נקודות. שמשון תל אביב גבה על מכבי יפו 1-0 והיא מדורגת במקום השלישי. במקום הרביעי, קבוצת מכבי פתח תקווה שהפסידה בביתה להפועל תל אביב 3-2. מכאן אל תחתית הטבלה ולקבוצות שירדו אל הליגה הארצית. ביתר תל אביב, המדורגת במקום ה-14, הפסידה ביבנה למכבי יבנה 3-1 וירדה לליגה הארצית יחד עם קבוצות הפועל לוד והכוח רמת גן. הפועל לוד הובסה בביתה על ידי מכבי נתניה 9-0, והכוח רמת גן הפסידה באצטדיון ווינטר להפועל חיפה 1-0. בהצצה אל מרכז הטבלה הלאומית בתום 30 מחזורים, הפועל חיפה מדורגת במקום החמישי והמכובד, ובמקום השישי קבוצתם של גיורא שפיגל ודרור בנור, הפועל פתח תקווה. הפועל פתח תקווה סיימה בבלומפילד את משחקה עם מכבי תל אביב בתיקו 0. בעוד ביתר תל אביב, הפועל לוד והכוח רמת גן נושרות לליגה הארצית, שבו לליגה הלאומית קבוצות בני יהודה תל אביב ומכבי שעריים. הקבוצה השלישית שהצטרפה לליגה הלאומית עשתה זאת אתמול במגרש ימקה בהתמודדות בין הפועל ירושלים לבין הפועל רמת השרון. דיווחו של משה גרטל. התקווה לעלייה הייתה משותפת, הקבוצות היו שונות, הפועל ירושלים ורמת השרון. לפני מרכז המפלגה, לפני כלום, אני הפועל ירושלים. אני בפני המצלמה מבטיח לך, שהיום הפועל ירושלים נשארים בארץ. אחרי 90 דקות האלה יחזור הצבע לירושלים, ויהיה דרבי בשנה הבאה. בדקה ה-20, מעביר תשמה לבסון, והכדור נדבק לקורה. בדקה ה-30, מונעת ידו של מאיר יצחק עם מספר 2 מהכדור להגיע לבסון, שריר פוסק ביתת עונשין מהנקודה הלבנה, בוזגלו בועט פנימה, 1-0, והפועל ירושלים חוזרת ללאומית. ב-15
וכך נראה צמרת הליגה הארצית בתום 30 מחזורים. בני יהודה, שגברה לפועל לשון לציון 3-0, מדורגת ראשונה ולה 60 נקודות. מכבי שעריים במקום השני, הביסה את הפועל למתגן 5-1. הפועל ירושלים מדורגת שלישית. ועכשיו לסיכום הליגה. מתחים כאן באולפן בירושלים, אברהם אבו קראק, קפטן מכבי חיפה, יחד עם אלי אוחנה מביתר ירושלים. ערב טוב לשניכם. בהמשך התוכנית נבקש את תגובותיכם על מה שנראה בתוכנית הזו, האירועים השונים שהיו העונה. משחקי הליגה הלאומית החלו ב-15 בספטמבר 84. ביתר ירושלים ניצחה אז את הפועל לוד 3-0, מכבי חיפה גברה על הפועל פתח תקווה 2-0. זו הייתה פעם אחת מתוך פעמיים בלבד שביתר ירושלים דורגה במקום הראשון העונה. כבר בתום שלושת המחזורים הראשונים צועדת מכבי חיפה ביתרון של 4 נקודות. במחזור הרביעי מארחת ביתר ירושלים את מכבי חיפה באצטדיון בלומפילד לעיני 20,000 צופים. אזולאי בועט. אוחנה! שער! 1-0! אלי אוחנה מעלה את ביתר ליתרון מפתיע. זיתון. אלי אוחנה. עדיין עם הכדור. עוד הזדמנות. 2-0. מבצע מבריק. הזדמנות לזיתון. זה יכול להיות 3-0. עכשיו, נציאה של אבירן, ושער של אוחנה. 3-0. אברהם בוקרת, האם לאחר הקניעה הזו לאלי אוחנה ולביתר ירושלים הייתה הרגשה במכבי חיפה שקשה מאוד להחזיק את הכתר? חששנו במשחק נגד ביתר ירושלים לאחר המשחק שנצחנו, ופחדנו מאלי אוחנה שזה תהיה העונה שלו. מה הייתה הרגשה בקבוצה? מה אמרו השחקנים זה לזה אחרי התבוסה הזו? בסך הכל באתם לבלומפילד כאלופים ויצאתם משם די חפופים. כן, חששנו שזה... העונה לא תהיה שלנו, כי לבוא לבלומפילד ולהפסיד ולצאת מובס בתבוסה של 3 שערים מקבל מרגלו של אלי אוחנה, ששנו זה שזה לא תהיה העונה שלנו. אלי, אתם באתם לשם ואתה חגגת את החגיגה הגדולה הזו. האם בביתר הייתה תחושה לאחר המשחק הזה שזו השנה שלכם והליכוד בדרך? אנחנו לקחנו את זה בפרופורציות המכונות, כי ידענו שהפסד שלנו ירחיק אותנו מאוד מהמאבק על האליפות, כי זה יוצר פער של 7 נקודות. ברור שהניצחון על מכבי חיפה עודד אותנו לקראת ההמשך, וידענו שאנחנו יכולים להוות יריב שקול למכבי חיפה. במחזור הרביעי, אגב, היו לנו ציפיות רבות מאוד משתי הקבוצות התל אביביות, מכבי והפועל, שתיהן ראו את עצמן לבטח מועמדות טבעיות להתמודד על הבכורה. הדרבי התל אביבי ב-13 באוקטובר 84 הסיר כל ספקות, לפחות באשר לשאיפותיה של הפועל תל אביב. בואו ונראה. עכשיו אלון נתן. המסירה שלו לרפי כהן, נכנית הגדול למהיר חנוכה, והכדור נעדף, ושאר! בן שטרית! יויה יאש, זאת תהיה דווקא שנה טובה למכבי תל אביב. בסופו של דבר, זו הייתה השנה הגרועה שלה וגם של הפועל תל אביב. בשער זהו אבירן, ומול הכדור 2, טורק וסיני. ועכשיו הכדור מוכן לטורק, והכדור בפנים, יוצא מן הכלל. דקה ראשונה למשחק, 1-0 להפועל תל אביב, ואיזה שער זה היה. מכבי חיפה מצאה את עצמה לפתע בצרות מול הפועל תל אביב. טורק קבע שער כבר בדקה הראשונה במחזור החמישי בקריית חיים, אבל האלופה השיבה מיד מלחמה שערה. אני שמע את הקריאה של רוזנטל אומרת אבו קראט חופשי, והכדור הלך אל אבו קראט. עכשיו רוזנטל, איזה תרגיל מצוין שלו, נכנס להרחבה, זה יפה, עדיין רוזנטל, עכשיו כדור ארוך, וכן, זה לקטר, יופי של שער. 2-1, מכבי חיפה. אברהם, אני מניח שלספוג שער בדקה הראשונה מהפועל תל אביב צריך לגרום לאיזשהו הלם בקבוצה. היה הלם? היה הלם בהתחלה, אבל השחקנים הוותיקים שבקבוצה לקחו את הקבוצה בידיים וסחבנו את הקבוצה, כמו שבעבר לא
פחדנו מפיגור והפכנו פיגור לניצחון, כך במשחק הזה. יש משהו מיוחד שעושה לקבוצה לא להיכנס לפאניקה לאחר שהיא סופגת שער ראשון? כן, התלהבות של השחקנים, של כמה שחקנים שמעבירים את זה לשחקנים האחרים ומביא את זה להתלהבות של כל הקבוצה. אנחנו נשוב אליך יותר מאוחר, אברהם. בינתיים מכבי חיפה המשיכה לצבור נקודות, בית"ר ירושלים המשיכה לאבד אותן. בתום משחקי המחזור השביעי גדל הפער ביניהן ל-5 נקודות, וזה הרבה. הפועל פתח תקווה להתקפה. כדור נשלח לוין ברחבה. ושם! ניר לוין! אלי, ספקתם שער אחד בפתח תקווה מהפועל פתח תקווה, והשער הזה הספיק כדי להפסיד את המשחק. מה קרה שם? הייתה איזו תחושה של זלזול ביריב, קבוצה צעירה? לא, אני לא חושב שהיה זלזול. להפך, אנחנו התייחסנו בכבוד להפועל פתח תקווה. ידענו שהיא מנוהלת טוב, מנוהלת נכון. היו להם תוצאות טובות עד שהם הגיעו למשחק נגדנו. פשוט באותו משחק, חצי ראשון, נחמצנו הרבה שערים, ובכדורגל כשמחמיצים, מקבלים שער, לא מחויב המציאות, וזה מה שקרה לנו. הפסד להפועל פתח תקווה 1-0. המחזור השמיני ב-10 בנובמבר 84 היה שייך אומנם לקבוצות הפתח תקוויות. הפועל פתח תקווה הנחילה להפועל תל אביב את הפסדה הרביעי, שגברה עליה בבלומפילד. מאמנה של הפועל תל אביב אז, מרדכי שפיגלר, שילם במשרתו ופוטר. בריאיון נרגש באולפן משחק השבת, תבטיח מוטה לשפיגלר, עוד ניפגש. אני מבקש סליחה עוד לפני שאני מתחיל. גם לראש הממשלה שלנו הדביקו את התווית של מפסידן. נקודה. אני לא מרגיש מפסידן ואני ממשיך במאבק, ואנחנו עוד ניפגש. מוטה לשפיגלר צדק בסופו של דבר, האיש שהכל ראו בו את האחראי לכישלונה של הפועל תל אביב, חצה את הכביש והלך למכבי יפו. ועוד שפיגלר עושה מאמצים אדירים להצלת מכבי יפו, המשיכו הפועל והם מכבי פתח תקווה להקות את הטובות בקבוצות הליגה. וזה מסוכן. וכאן נגיעת יד ועומשים ב-11 מטר. איתן אהרוני. הנה ככן לאחר לחץ זה גדול של מכבי חיפה, פתח תקווה יכולה עכשיו לכבוש שער, ובגלפטר כובש. שער שני לאייל בגלפטר העונה, והוא מקבל נשיקות. ניצחונן של שתי הקבוצות ממלאבס במחזור השמיני יצר עובדה מעניינת. מכבי והפועל פתח תקווה דוחקות עד עד ובהתמדה את רגליהן של מכבי והפועל תל אביב, וגם את אלה של מכבי נתניה. מכבי פתח תקווה עשתה זאת הרבה הודות לשילובם של האחים עודד וגדי מכנס בשורות הקבוצה. יחד עם אייל בגלייטר הם יכלו לנצח כל יריבה בליגה. אם יש עוד שחקן בישראל המזוהה כל כך עם קבוצת נעוריו כמו עודד מכנס, במשך כל כך הרבה שנים זוהרות הסמל המסחרי של מכבי נתניה. בימי היום בפעם הראשונה הוא בצד השני של המתרס, במגרש שבו התגלה, גדל והפך לכוכב, למפקיע שערים מספר אחת בליגה הלאומית, ותראו איך מקבלים אותו כאן, גם מטעם הקבוצה וגם מטעם הקהל. גם במדי מכבי פתח תקווה, עודד בעיניהם של האוהדים המקומיים, הוא עדיין שלנו, הוא עדיין אליל, נערץ ואהוב. גואטה מציק לו, אבל בגלייטר מוכיח את הטכניקה שלו. זה מסוכן, הנה שער, עודד מכנס. 2-0, ועודד מכנס כובש נגד קבוצתו לשעבר. עכשיו דורון רבינזון למשחק, כדור עדיין במגרש, רבינזון עולה קדימה. עודד מכנס, שער! בגלייטר! המשחק של מכבי והפועל פתח תקווה היה פשוט משב רוח מרענן. ההתמודדות ביניהן עוררה עניין רב בליגה, וגם אנחנו היינו שם. זה מצב מסוכן מאוד לשערו של מרקוס עכשיו. רבין מקפיץ. ושער! אלון חזר! אלון חזן רץ אל האוהדים יחד עם ניר לוין. 2-1, הפועל פתח תקווה. היחיד שלא יצא מן הכלים ושמר על פרופיל נמוך היה המנהל של הפועל פתח תקווה, גיורא שפיגל. בריאיון למשחק השבת השווה שפיגל בין רמת הכדורגל היום לזאת של תקופתו, וטען שהכדורגל של היום הוא יותר מתוחכם וטקטי, ולשחקנים קשה יותר להתבטא מבחינה אישית.
שפיגל טען שרמת הכדורגל בארץ לא גבוהה, ולפני שבאים בטענות לשחקנים, יש להאשים את הניהול והמתקנים. אנחנו בתקופה שלנו שיחקנו בתקופות אחרות עם שחקנים אחרים, נהננו מאוד מהמשחק, ואני חושב שהייתה לנו שמחת חיים, ראו את זה במגרש. היום נדמה לי שהכדורגל הופך להיות יותר מתוחכם, יותר טקטי, ופחות נותנים לשחקנים אולי להתבטא ולעשות את מה שהם היו מרגישים לעשות במגרש. ואולי זאת הבעיה של הכדורגל, השחקנים מאוד עצורים, ואנחנו ראינו פה שחקן מעדיף לבעוט לאאוט, ואני מדבר על שחקנים שלי, לא על שחקנים של אף אחד אחר. מעדיף לבעוט לאאוט כדי לשמור על התוצאה, מעדיף לשחק קצת יותר בנוקשות, מעדיף לבזבז זמן. הדברים האלה הם חלק מן המשחק. אני שוב חושב שהרמה שלנו היא לא גבוהה. אני לא הייתי לוקח את השחקנים בתור האשמים, אני חושב שיש עוד הרבה מי להאשים לפני השחקנים, וזה כמובן המתקנים, הניהול וכל צורת הראייה מה זה כדורגלן מקצועני. נדמה לי שמתייחסים פה כדורגלן מקצועני זה מישהו שבא להרוויח כסף בשעתיים של הנאה אחר הצהריים, אבל אני חושב שמאחרי המקצוע זה מסתתר הרבה יותר מזה. באופן טבעי התמקד העניין לקראת סיום הסיבוב הראשון במאבק בצמרת ובמרוץ אל התואר בין מכבי חיפה וביתר ירושלים. אלה וגם אלה מבקיעים והפער ביניהן עומד על שתי נקודות לטובת חיפה. אנחנו המשכנו לעקוב באים כך ביתר ירושלים מדירה פרטית הסמוכה למגרש. גולדר ושאר 2-0 וגולדר כן 3-0 עכשיו בן הרוש שם הולך יפה את רוזנטל שמאלה מעביר את הכדור טוב ונגיחה בשער אליקו ב-22 בדצמבר 84 מהפך בצמרת במחזור ה-14 מפסידה מכבי חיפה בקריית חיים 1-0 לביתר תל אביב משער של ירון כהן ביתר ירושלים מנצלת את ההזדמנות כוכב הירושלמי לא מחטיא בדרך כלל מן הנקודה והכדור בפנים 1-0 לביתר ירושלים אלי, נראה שכאן הייתה דרך פתוחה לאליפות האם גם אתם חשבתם כך? למען האמת חשבנו כך כי שמענו שמכבי חיפה הפסידו לביתר תל אביב והיינו בטוחים שזהו זה אנחנו רצים לאליפות במיוחד אחרי שניצחנו מכבי פתח תקווה ש... הרבה זמן לא ניצחנו במגרש הזה, ניצחנו ואמרנו אם נשברו כל מיני דברים השנה גם זה יבוא האליפות אבל בהמשך התברר שלא זה קורה, לך אברהם בוקרת אתה תקרא אולי כמו גם אחרים בקבוצה שלך למה שקרה למכבי חיפה נגד ביתר תל אביב מעין פנצ'ר או טקר אבל היה באמת משבר במכבי חיפה בתקופה הזו? לא היה משבר, היה ירידת מתח של השחקנים והובלנו את הטבלה וזה קשה לקבוצה להוביל שנתיים לאחר שלקחנו אליפות ולהוביל שנה שנייה את הליגה זה לקח קצת קשה לקבוצה וכנראה שההפסד לביתר תל אביב עורר את הקבוצה מחדש אתם הרגשתם באמת ששם מתחיל המנוע שוב לפעול? כן, לאחר ההפסד לביתר תל אביב ראינו שצריכים להתאמץ יותר ושחק יותר חזק כדי להביא את הניצחונות ואומנם כך, בדיוק במחצית הליגה במחזור ה-15, ב-5 בינואר, חוזרת מכבי חיפה לרשות הטבלה. היא מנצחת את הפועל כפר סבא 3-0, ביתר ירושלים מאבדת שתי נקודות במפגש שווה כוחות עם הפועל באר שבע באצטדיון בלומפילד. אחת אפס אורי מליליאן עושה את הסיבוב ליד המצלמה שלנו והקהל של ביתר רואה את קבוצתו ביתרון של שער 2-3 דקות לקראת סיום המחצית הראשונה הפועל באר שבע משלמת עכשיו את המחיר
של הרחקתו של קדוש, אין לה מספיק אנשים. וביתר פשוט דורסת אותה, והנה שער! אביטן! איזה שער יוצא מן הכלל! עוד אני מספיד את הפועל באר שבע, בא שלום אביטן, ולועג לי בפנים. ואני מסיר את הכובע. מחזור ה-18, ביום שישי 25 בינואר, מתרחש כמעט אסון בנתניה, במשחק של מכבי נתניה מכבי חיפה. שוב הוכח כי חלק ממגרשי הליגה הלאומית ב-85 אינו עונה על הדרישות מינימליות של משחק ואירוח. משטח הדשא רע, היציאים עלובים, אין שירותים והכניסות צרות. המוני צופים סקרנים שנערו אז למגרש צר המידות של מכבי נתניה חשו זאת על בשרם. נפרצים השערים. מכאן ואילך איש איננו יכול לשלוט במהומה הנוראית שפרצה. השוטרים מכים ללא הבחנה. בתוך ההמון נמצאים ילדים, חלקם נרמסו ונפצעו. במחזור ה-18 גוברת מכבי חיפה על מכבי נתניה 3-1, וביתר ירושלים מנצחת באימקה את מכבי תל אביב 1-0. 2 בפברואר 85, בשבת חורפית קרה וגשומה, ממלאים 25,000 צופים עד אפס מקום את יציאי אצטדיון קריית חיים, כדי לחזות בהתמודדות בין שתי הגדולות, מכבי חיפה נגד ביתר ירושלים. גבירותיי ורבותיי, סרט המתח של הלילה והבוקר הסתיים, יש משחק, משחק העונה. אם הסוף יהיה טוב או לא טוב, זאת נדע רק בעוד כ-90 דקות. ואוחנה מופעל על ידי ליאור רוזנטל. כדור חופשי לביתר, אין ספק שהמחבזות של ירושלים וחיפה יעבדו מחר שעות נוספות. וזהו שוורץ. ליאור רוזנטל, זה היה אלי כהן, ועכשיו מרילי. קדוש מחזיר אל... טעות שלו, שער! 2-0. איזו טרגדיה למאיר קדוש הצעיר. אברהם בוקרת, זו הייתה נקמה מתוקה אני מניח, ואתם פתחתם כאן יתרון של 7 נקודות. האם מכבי חיפה אמרה בתוכה 7 נקודות זה מספיק ואפשר לעצור קצת? כן, האמת שחשבנו שזה הסוף ונגמר הסיפור של האליפות, ו7 נקודות זה מספיק לאליפות. במה זה יתבטא? יתבטא בזה שאנחנו... הייתה ירידת מתח, היה גביע טוטו שעצר אותנו והיינו ב-C ובא גביע טוטו ועצר את השחקנים. בואו נציץ לרגע בתופעה שאיננה קשורה למאבק בצמרת. במשחקי הליגה 84-85 התגלה מספר רב יחסית של שחקנים המסוגלים לכבוש שערים בביתות חופשיות ישירות. אבל נרולל ונראה שוב. מה נמצא שם? גם אהרוני. סוף ממן קורט ולא בפנים, 1-0. איזה שער חכם של ברוך ממן. ביתר תל אביב מסדרת לה את החומה שלה, היא עכשיו כמעט במקום החוקי. ממן אל הכדור, עובר, זה הכדור בפנים. איזה שער מדהים. איווניר בועט. איזה כדור ואיזה שער. יוצא מן הכלל. הטווח כ-30 מטרים קו אלכסוני, ראו את הביתה של בן אילם. בשער הזה הוא אבירן, ומול הכדור 2, טורק וסיני. ועכשיו הכדור מוכן לטורק, והכדור בפנים. יוצא מן הכלל. דרוך דוד לוי, כדור מסוכן, פנימה, 3-2. בשניים במאס מתחדשים משחקי המחזור ה-20 לאחר פגרה של חודש. ממן הולך מסורם בסירה מתוחכמת ויפה. כדור חוזר אל ארמלי. עכשיו רוזנטל בא לגוח ולא יכול, סלק כמו לשער. איזה יופי של גול.
רבי ג'רנו נכנע לביתה בלתי אפשרית לעצירה של משה סלקטר, הכובש המצטיין של מכבי חיפה, שער בר מצווה, שער 13. הפער בצמרת בין מכבי חיפה לביתר ירושלים גדל לתשע נקודות, והמצלמות האלקטרוניות חושפות בינתיים את טעותו של שופט המשחק אריה פרוסט. מתברר מעל לכל ספק שלשערו של סלקטר קדמה נגיעת יד מכוונת של רוזנטל, נגיעת יד שנעלמה מעיני השופט. טעותו החמורה של פרוסט מסמנת שיא חדש במסכת טעויות שיפוט לכל אורך העונה. והנה כמה טעויות שיפוט חמורות ששודרו בתוכניות משחק השבת בפינה רגע של מחלוקת, חלקן כמובן אתם זוכרים. הנה הפריצה של ארמלי בדרבי של חיפה, ו... אבנר חדד ובלוש באים אליו, בלוש קצת חזק מדי לדעתו של השופט עובדיה בן יצחק. המצלמה שלנו הוכיחה שבלוש כמעט ולא נגע או בכלל לא נגע בארמלי, אבל הוא זוכה לכרטיס אדום ויוצא מן המגרש. עודד בלוש מתקשה לקבל את רוע הגזירה. אנחנו בינתיים בעבירה הבאה שלא זכתה לשריקה של השופט, זוהי עבירה של מרילי על גבי ממכבי יפו. ועכשיו נבדל של חנן אזולאי, ואלי אוחנה כובש שער יפה מאוד. משה אשכנזי לא שעה להרמת הדגל של הכוון שלו. 2-1 לביתר בסיום המשחק הזה. ועכשיו נראה שוב את היד המפורסמת של רוזנטל, עכשיו בהילוך כמעט רגיל. בסלקטר שולח את הכדור היפה הזה פנימה, ו-1-0 זה אושר ניצחון על הפועל תל אביב בבלומפילד. ועכשיו נראה את השער הזה שוב בהילוך חוזר, ועכשיו ראו את היד של רוזנטל השמאלית בלבן, הודפת את הכדור קצת יותר גדול ובטוח. מבט לתחתית, מרדכי שפיגלר, מאמנה של מכבי יפו, מקיים את הבטחתו עוד ניפגש. במחזור ה-22 ממשיכה מכבי יפו למסע ההתאוששות שלה עד להצלתה הסופית. עמיגה נגח, שלא, עמיגה מקבל את הכדור, בין שניים. ועמיגה מציע להשתלט לתוך הרחבה, והכדור בפנים, 2-0. דוד עמיגה אל האוהדים. שער יפה מאוד, מספר 6 לדוד עמיגה העונה. ומכבי יפו 2, נתניה 0. עוד לפני שמונה מוטל שפיגלר למאמנה של מכבי יפו, היה אולי מעריץ מספר 1 שלה. היה. היידי יפו, קדימה. ובצמרת מצמקת ביתה ירושלים בהדרגה את הפער בינה לבין מכבי חיפה. היא עושה זאת גם בעזרתה של מכבי פתח תקווה. מכבי פתח תקווה שהיו לה יומרות בצמרת לקראת סוף העונה, ואחר כך נסוגה קצת לאחור. אין נבדל, זה מסוכן, פוקס עם הכדור, ושער! שער של אייל בגלקטר. 2-1 למכבי פתח תקווה. בעוד מכבי חיפה מפסידה במחזור ה-23 בקריית חיים למכבי פתח תקווה 2-1, ובמחזורים הבאים שומטת נקודות בגין תוצאות תיקו, גורפת ביתר ירושלים ניצחונות המעניקים לה עוד ועוד נקודות. הצמד אורי מלמיליאן ואלי אוחנה עושה שמות בהגנות היריב של מכבי נתניה, מכבי אבנה, הפועל חיפה והפועל תל אביב. פער הנקודות בצמרת מצטמצם מ-9 נקודות ל-2 נקודות בלבד. זהו שער, אלי אוחנה. אלי, אני מניח שבשלב הזה ביתר ירושלים הרגישה שהכל פתוח ואפשר לרוץ לאליפות, זה הרבה מאוד תלוי ברגליים שלכם. כן, ודאי, זה היה ניגוד גמור להרגשה שלנו כמה שבועות לפני כן. כמובן שהרגשנו טוב, במיוחד אחרי ניצחון של מכבי פתח תקווה בחיפה. האמנו שאפשר לעשות את זה כי היה לנו ניסיון עם זה בשנה הקודמת, וכמעט עשינו את זה. כמעט? כמעט רק. אתם עשיתם את זה, אברהם אבוקרט. היה שלב לקראת סיום הליגה, 3-4 מחזורים אחרונים, שנדמה היה שאתם מאבדים את האוויר ואתם לא מסוגלים להגיע לקו הסיום. זה קרה במשחק ביבנה,
והדקה הקריטית ביותר היה כשפרץ פרץ מול השוער ונכשל ולא כבש שער. שמעון פרץ מיבנה. כן, ואז בא צדוק מלכה וכבש את השער, ואני חושב שהוא יקנה לנו את האליפות. מה אמרו, מה אמר המאמן שלכם, מה אמרו אנשי ההנהלה, לקראת שלושת המחזורים הקובעים הללו? ההנהלה דרבנה אותנו ואמרה לנו, יש לכם שלושה מחזורים שהם שלושה מחזורים של ליגה, ואת שלושת המחזורים צריכים לנצח, זה יהיה המתכון לאליפות. וזה היה. באמת. תודה רבה אברהם בוקרת וליוחנה. ושוב נחרוג לרגע מתמונת המאבק לאליפות כדי להתבונן בתמונות לא מרנינות שחזרו על עצמן שוב ושוב במשחקי הליגה. השחקנים כנראה אינם מקצוענים דיים, או חלקם אינם כאלה, כדי להתייחס באדיבות אל חבריהם על קר הדשא. ראו את התמונות האלה. זהו ברוך ממן מול משה כהן מהפועל פתח תקווה. ברוך ממן מושכב אל הדשא, קרה לו הרבה מאוד העונה הזו. עכשיו בודניוק סוחבת ארמלי ביד. אהוד השש. כן, זה היה אהוד השש על גבי לסרי. ועכשיו אנחנו רואים עבירה של ליאור רוזנטל מחיפה על רונן הלל מהפועל פתח תקווה. הוא זוכה כאן מהשופט צבי שריר לכרטיס צהוב והזהרה. ליאור רוזנטל, האח הצעיר למשפחת רוזנטל. שחקן נבחרת הנוער, בדרך כלל הוא הוגן יותר. הפעם עבירה קצת חמורה. עכשיו ניר לוין פורץ, רפי אוסמן מנסה לעצור אותו עם יד ימין, לא כל כך הולך, תופס אותו, משכיב אותו אל הדשא, אבל זה לא העיקר, העיקר מגיע עכשיו, בודניוק בא לגעור באוסמו, ואוסמו אומר לו מה אתה רוצה, וטרח, סתירת לחי, שמאלית כזו נחמדה, ובודניוק לא כל כך מרוצה כמו שנוכל מיד לראות על הפנים שלו, די עצוב השחקן הזה, אוסמו בחור די חזק, השופט במקרה הזה שלח גם את אוסמו, גם את בודניוק, אל מעבר לקו הסיד, החוצה. שוב שריר, והכרטיס הוא אדום. יחיאל אבן צור בא מביתר רמלה למכבי תל אביב, וזה מה שהוא עושה ליגאל מנחם. אם אני לא טועה, זהו משחק הבכורה של אבן צור למכבי תל אביב, והוא מסיים את המשחק קצת יותר מוקדם מאשר 90 דקות. הנה שוב יגאל מנחם מספר 4, אבן צור בא אליו, והאמת שהוא רוצה לחפש את הכדור אולי, אבל מוצא את הכליה הימנית של מנחם. מנחם אל הדשא, מיד תוכלו לראות על פניו של מנחם כמה זה כואב. סוף המרוץ עכשיו כבר ידוע, מכבי חיפה חשה בעורפה את נשיפת ביתר ירושלים. כמו קבוצה גדולה היא ניצבת בפני רגע האמת שלה זקופת קומה ומבקיעה 10 שערים בשלושת המחזורים האחרונים. מצליח למצוא רצונות מלכה מול השער, וכן צדוק מלכה 1-0. איזו שמחה במחנה חיפה. ציון מרילי בועט את כדור הקן ברגל שמאל, וסלקטר, מי אם לא סלקטר. והשמפניה של חיפה נפתחת, למרות שלא בטוח שהאליפות תחתם כבר היום. אהרוני מצליח לחמוק גם מהשחקן שלו וגם מהאווירה, והנה גם מסירה מדויקת ויפה. ארמלי מקבל מסירה טובה מרוזנטל, מצליח להיכנס פנימה, וצריך להיות שער. ארמלי, כן, יופי יופי, 4-0. זהו זה, כאן תם הסיפור. מכבי חיפה אלופה, ביתר ירושלים שוב סגנית האלופה.